אז כפי שאני תיארתי והסברתי, אז קבוצת עבודה כבר רבע שנה. אני אישי בדיון מרתק גם כן עם ניסים וגם כן עם מני וגם כן עם לא מעט שיושבים בקהל לגבי השאלות האלה, ולכן אני מתרגש במיוחד להזמין את פרופסור פניה עוז זלצבורג להגיב לשתי ההרצאות. אני מתרגש מכיוון שמהמעט שאני מכיר ולמדתי, לפי דעתי יש לה תרומה משמעותית להגיד, ואני כאילו מחכה לשמוע גם כן את תגובות לדברים האלה. אז לצורך הצד הפורמלי, פרופסור פניה עוז זלצבורגר היא פרופסור להיסטוריה בפקולטה למשפטים ובמכון ללימודי גרמניה ואירופה באוניברסיטת חיפה. היא מכהנת מאז שנת 2003 כראש פורום פוזן לחקר מחשבת פוליטית. עוז זלצבורגר לימדה במוסדות נוספים בעולם, בין השאר אוניברסיטת פרינסטון של ארצות הברית. פרופסור עורף, ההוראה המצטיינת, עמדה בראש הקתדרה על שם ליאון ליברמן ללימודי ישראל המודרנית באוניברסיטת מונאש של אוסטרליה. תחומי מחקריה של עוז זלצבורגר מקיפים את תולדות המחשבה הפוליטית, בדגש על העת החדשה המוקדמת באירופה. רבות מעבודיה עוסקות בתולדות הנאורות, בעיקר בסקוטלנד ובגרמניה, נושא שגם כן במיוחד בסקוטלנד תופס תשומת ליבי אישי, ובהיבטים כלל-אירופיים תוך בחינת תרגומים ומעברים של רעיונות בין תרבויות. בשנים האחרונות חוקרת עוז זלצבורגר את המקורות העבריים העתיקים של רעיונות פוליטיים אירופאיים בראשית הזמן המודרני, ואת הקשר בינם לעליית הרפובליקניזם והליברליזם של הזמן החדש. אז כבוד רב, תודה. תודה רבה, אני מקווה ששומעים אותי, גם אם לא כולם רואים אותי. ראשית, תודה רבה על ההזמנה ועל הפרויקט הזה שלכם, שהוא, באנגלית אומרים טיימלי, אבל לא צריך להגיד טיימלי, כי עברית קודמת לאנגלית, וכבר בתלמוד, בספרות הרבנית, יש לנו את הביטויים היפים, הגיע זמנו או באה שעתו, בפירוש באה שעתו. למרות שאחת הבעיות הגדולות היא לתרגם את הפולמוס המועיל והמרתק והמכבד שמתנהל כאן, החוצה. ודיברנו על זה ועוד נדבר על זה כאן, בוודאי. יש לי כמה דברי פולמוס מכבד להציע, כמובן גם דברי הסכמה. ודווקא הפולמוס הראשון שאני רוצה בקצרה להתעכב עליו, כי הוא לא כלפי מישהו שיושב כאן בפאנל או נמצא כאן בעולם, אלא אדם שלא נמצא כאן, ולכן גם לא יוכל להגיב, ולכן אני בכל זאת אקצר, אבל צריך לומר את הדברים האלה. כשאנחנו מנסים להבין מה זאת, מה זה ליברליזם, ולא העמקנו עד כדי כך, אני גם אעשה את זה בעקיפין, הפולמוס הראשון שלי, ואולי הגיע זמנו גם של הפולמוס הזה, הוא עם יובל נוח הררי בספרו קיצור תולדות האנושות, שמספר לרבע מיליון קוראים בישראל, הרבה יותר מכפי שמישהו מאיתנו כאן יגיע, שליברליזם הוא בסך הכל מין סוג של אידיאולוגיה כזאת באלף רבתי, לא שונה בכלל מקומוניזם, מלאומנות, אפילו מפשיזם, ודי דומה גם לדת, וזהו זה. זה נוח הררי בפרקים של ראשית העת החדשה בספרו מעורר ההשתאות והכבוד, וצריך לשים את הדברים על השולחן כי לא היא, כי צריך על זה להתווכח. כי ליברליזם, כפי שאני מבינה את המושג, כפי שרבים אחרים מבינים אותו, זו לא אידיאולוגיה באלף רבתי כמו קומוניזם או פשיזם או איזמים אחרים, אפילו לא כמו לאומנות, אלא זו מערכת כללים מינימליסטית במיטבה, שחייבת להיות מושתתת על חברה מחונכת היטב, ואני עוד אחזור לזה. וזה מביא אותי לדברים של מני, וכאן יש לי פולמוס היסטורי, אבל גם עקרוני. מפני שחלק מן הדברים שמני מטיח במאה ה-18 אינם נכונים למאה ה-18 בעיניי. אינם נכונים לתנועת הנאורות בעיניי. אילון אמר בדברי ההקדמה שלו אינדיבידואליזם סותר קהילתיות או חברתיות, ולא היא כשמדובר בראשית הליברליזם הקלאסי, בכלל לא. הובס אולי כן, אבל המאה ה-18 היא לא מאה הובסיאנית.
לוק בוודאי שלא. אצל לוק המדינה היא חברה וולונטרית, צריך לזכור את זה. נכנסנו בקהלה כניסה וולונטרית, תוך התחייבות למסד ערכי מסוים משותף, לערבות הדדית מוסרית מסוימת משותפת. בין השאר, הכללים החברתיים מדיניים, בין השאר ערכים משותפים כמו סובלנות ואחרים. יש אלמנט חברתי חזק, קהילתי חזק, גם במדינה שלו. לכן אותו אינדיבידואליזם אוטונומי, אותה אוטונומיה שמני מדבר עליה במובן הצער, במובן של אי מבוצר, לא שייכת למאה ה-18. זו הייתה המאה, גם של תלמידי לו, של הנאורות הסקוטית שקבעה במידה רבה את הטון. דווקא האטומיסטים הצרפתיים הם המבודדים כאן, הם המיעוט. הסקוטים, הגרמנים, האיטלקים ואחרים, הם אלה שמדברים על סושביליטי, על אותו כוח חברתי שדווקא בחברה שבה ערך היחיד הוא עילאי, יש צורך במנגנונים חברתיים מסדירים, לא רק באזרחות, גם בכלכלה, אני מיד אשוב לזה. כך שאותה תחרות מרה, אותה cut-throat capitalism, זה המאה ה-19, זה אסכולת מנצ'סטר, הוא לא המאה ה-18. אפילו הזכויות השליליות הן לא מושג של המאה ה-18, זה מבנג'מן קונסטן ואילך, זה המאה ה-19. זה אלה שהם בטראומה של הקולקטיביזם הרצחני של המהפכה הצרפתית, והם מדין את ההגל לכיוון של אינדיבידואליזם קיצוני יותר, הגנה על היחיד מפני כוחה התוקפני של המדינה הזו, לא המאה ה-18. למה זה חשוב? למה אני מתפלמסת על כך? לא רק מטעמים היסטוריים. זה בגלל שלמאה ה-18 יש מה להציע לנו היום. יש בה השראות שרלוונטיות לנו היום, לכן אני רוצה לגאול אותה מאותה תפיסה שאומרת שם הומצא הליברליזם האינדיבידואליסטי הקיצוני. זה לא נכון. הליברליזם הקלאסי הוא לא אינדיבידואליסטי קיצוני. הוא ליברליזם של סושביליטי. אדם סמית, עוד לפני ג'ון סטיוארט מיל, האבא כביכול של כלכלת השוק התחרותית, לא רק. ספר שלם, הספר החמישי באושר האמין של אדם סמית, מוקדש כולו לדברים שאסור להפריט. אסור בשום פנים להפריט, לרבות הרפואה והרווחה החברתית והחינוך. אלה צריכים להישאר ברשות הפוליטי, ברשות החברה האזרחית או המדינה, אדם סמית מזהה ביניהם, מפני שאסור שזה יהיה חלק מכוחות השוק. ולכן אני חוזרת ואומרת, הליברליזם הקלאסי, וגם הליברליזם היום לדידי, הוא מערכת כללים, מינימליסטית פחות או יותר, על כך אפשר להתבקר, של חברה מדינית מחונכת היטב. ועד עצם היום הזה מדינות ליברליות מצליחות, גם ליברליות במובן הכלכלי בעיקר, כמו סינגפור, ובוודאי ליברליות במובן האזרחי, מושתתות על חברה מחונכת היטב. כאן בעיניי הדפיציט הליברלי של החברה הישראלית. הדפיציט הדמוקרטי-ליברלי של החברה הישראלית לא נובע רק מכך שהיו כאן חוקי, שהאוכלוסייה הערבית הייתה תחת חוקי חירום בשנים הראשונות לקום המדינה ועדיין סובלת מאפליה, גם זה, אבל לא רק. לא רק בגלל הכיבוש, גם זה, אבל לא רק. הדפיציט הליברלי העמוק בחברה הישראלית שמאפשר את כל אלה הוא הדפיציט בחינוך ובשיח. זה דפיציט דמוקרטי-ליברלי של ממש. אין חברה ליברלית או דמוקרט-ליברלית משגשגת בלא שתהא מחונכת היטב. זה תנאי ראשון. מחונכת היטב, אפשר להתבקח בה ואיך. אבל כל מי שמבקר לא רק ברשתות החברתיות, על זה אנחנו מדברים הרבה, אלא אפילו סתם ברשימות הטוקבקים התגוביות לכל מאמר עיתונאי בישראל היום, מבין שיש כאן דפיציט דמוקרטי במובן העמוק של השיח. זמני לא ארוך, אני עוברת לסעיף הבא, גם הוא בעקבות דבריו של מני, השאלת הקומבינציה האפשרית, התצריף האפשרי של ליברליזם ושל לאומיות. המקום שבו אולי אנחנו טועים בו בשיח הליברלי הישראלי העכשווי, וכל הדוברים, גם ניסים עסק בזה, היא היכולת של השיח הליברלי הישראלי לאפשר אקומודציה של תחושה לאומית, אותנטית, לגיטימית, אמיתית, בדם לבבה של ישראלים
רבים, יש אפשרויות לאקומודציה כזאת. יולי תמיר כתבה על זה כמובן ספר שלם, במישור הפילוסופי בוודאי, אבל גם היסטורית, לרבות ההיסטוריה האינטלקטואלית שלנו, של מדינת ישראל, של החברה הישראלית, יש לפחות שני זרמים שהגיעו לחופים האלה ומאפשרים, אפשרו כבר מזמן אקומודציה של ליברליזם ולאומיות. אחת מהן, אני אזכיר את עבודתנו של אלי זלצברגר ושלי על המסורת הגרמנית של המערכת המשפטית בישראל. אז זה נכון שהמשפטנים הגרמנים, פליטי רפובליקת ויימאר שבאו לכאן, אימצו אל ליבם באהבה את המערכת המשפטית הבריטית, אבל גם נכון שהסיבה שהם יכלו לעשות את זה, והסיבה שבית המשפט העליון הצליח כל כך בעשור או שניים הראשונים לקום המדינה ויצר כאן באמת קונטרה של ממש לבן גוריון, לרשות המבצעת, לרשות המחוקרת, הפרדת רשויות של ממש, זה העובדה שהמסורת הגרמנית במיטבה, הוויימרית מן הסוג שאנחנו מדברים עליו, ששם צמחו מייסדיו של בית המשפט העליון בישראל ושל אלמנטים אחרים במערכת המשפטית בישראל, שילבה ליברליזם ולאומיות. הליברליזם הגרמני עוד מאז המאה ה-19 אפשר לשלב ליברליזם עם תחושה לאומית לא מן הסוג הפשיסטי. לרבות אלמנט הומניסטי שיש לו שורשים עמוקים גם במחשבה הגרמנית. מסורת שנייה, מסורת אנגלוסקסית, אנגלו-אמריקאית, מתגלמת אולי טוב ביותר במורשתו של ישעיהו ברלין, של הפילוסוף היהודי, רגעי, רוסי, בריטי, ישעיהו ברלין, שגם הוא, היה לו קול כאן, אבל לא קול חזק מספיק, אני חושבת, באוזן הישראלי. שהוא בעקבות ג'ון סטיוארט מיל, מגייס גם הוא את ההבנה, את התובנה העמוקה שאדם צריך להשתייך, שכל אדם צריך להשתייך, לקבוצת יחס, גם לקבוצת לאום, ושאין הדבר סותר תפיסה ליברלית של עליונות היחיד על הקולקטיב בהיבטים מוסריים. אגב, גם המסורת הוויימרית במיטבה וגם ישעיהו ברלין, יש להם שורשים משותפים במאה ה-19. ג'ון סטיוארט מיל עומד ביסוד שניהם, וג'ון סטיוארט מיל קרא את הגרמנים, קרא את וילהלם פון הומבולדט. שורשיו של מיל מגיעים גם לנאורות הסקוטית שדיברתי עליה וגם לנאורות הגרמנית שדיברתי עליה. זוהי החלופה לאותו ליברליזם נשכני, אינדיבידואליסטי, כביכול שאנחנו אוהבים לנעוץ בו חיצים. יש ליברליזם אחר, ויש לו מסורת מתמשכת. הגיע הזמן להביא אותו במלוא עוצמתו אל חופינו כאן. בין אם זה בא מן הצד הגרמני והיימרי, בין אם זה בא מן הכיוון של ישעיהו ברלין, ושל האבא המשותף, ג'ון סטיוארט מיל. מביא אותי לנושא השלישי שלנו, שעלה בחדות בדבריו של ניסים, בדמות השאלה, מה עושים עם הפער הבלתי נסבל הזה בין תיאוריה אוניברסליסטית או הומניסטית, שאמורה לדבר אל כל לב, לבין אותה פרטיקולריזציה וגם איבה כלפי נשאיה של התיאוריה הזאת כאן בשיח הישראלי. נלך צעד אחורה ונשאל איזו תיאוריה פוליטית בכלל מתאימה לחברה הישראלית? השאלה ששואל גם הכנס הזה. ויש לי תשובה שאולי לא מתאימה, אבל אני כן אגיד אותה. יש משהו בחברה הישראלית שלא סובל תיאורטיזציה. משהו בחברה הזאת מנער, כמו איזה חמור סרבן מעל גבו, מבנים תיאורטיים. לכן שום דבר לא מתאים לנו, באמת. קחו קהילתנות, קומיוניטריאניזם. הרי אחד מהאבות המייסדים של הקהילתנות בארצות הברית, עמית היציוני, לא אומרת בהכרח ההוגה הכי חשוב, וכן הלאה, אבל בהחלט אחד מהאבות המייסדים. בא מפה, הוא בא מן הפלמ"ח. הוא בא מן הקיבוץ, הוא הביא איתו את האינטואיציות של הפלמ"ח והקיבוץ לשם, ושם נוסדה פילוסופיה פוליטית מפוארת, הקומיוניטריאניזם, וכשהגיע חזרה אלינו, ככה בשנות ה-80, אמרנו, וואלה, זה אנחנו, זה בשבילנו, זה... זה בעצם בא מפה, בין השאר, רק מה? זה לא באמת מתלבש, המבנה התיאורטי עצמו לא מתלבש ככפפה ליד
למציאות הישראלית, אולי מפני שאצלנו הקהילתנות היא אינטואיטיבית, אבל היא סרבנית תיאוריה. אגב, בעשורים האחרונים, החברה הישראלית לא רק שהיא לא אוהבת ניסיונות תיאורטיזציה, להרכיב עליה איזושהי פילוסופיה פוליטית, היא גם לא סובלת, לפחות החלק החילוני שלה, לא סובל נביאים ומורי דרך בכלל. ישעיהו ליבוביץ' הבין את זה מסיבה. אני חושבת שחלק מהרתיעה שלו, מהכתרתו של מורה דרך, הבנתו העמוקה, לא רק האינטואיטיבית, גם מתוך היכרות, hands on, שאנחנו לא בנויים למורי דרך היום. בציבור החרדי, כן. בציבור הדתי-לאומי, במידה רבה, למרות שזה משתנה עכשיו לנגד עינינו, מטעמים שונים ורתקים. אבל הציבור החילוני בישראל לא סובל מורי דרך, משום סוג, לא פילוסופים פוליטיים, לא אדמו"רים חילוניים, לא אחרים. יש כזה משהו אנרכיסטי עמוק אצלנו, שהוא גם אנרכו-פילוסופי. דהיינו, אין תיאוריה פוליטית שניתן להשליט עלינו באופן מסודר בעיניי. על הליברליזם הרפובליקני שהזכיר מני, אדבר באריכות מחר ולא אחריב את הדיבור. עכשיו, אני כן רוצה לומר בחלל החדר את המילים המובנות מאליהן סוציאל דמוקרטיה, שנדמה לי שטרם הוזכרו הבוקר. כן הוזכרו? מצוין. יש דבר מעניין, שימו לב שהביטוי סוציאל דמוקרטיה אין בו איזם. יש בזה משהו בריא שאין בו איזם. גם צריך להיזהר מלזהות אותו עם הסוציאליזם הקלאסי. או עם הסוציאליזם של תנועת העבודה הציונית, מפא"י ההיסטורית הקיבוצית. כי זה מאוד מצמצם לנו את הזום. כפי שהבינו היטב במערב אירופה ובצפונה, בכל חמשת העשורים האחרונים, ניתן לבנות מבנה סוציאל דמוקרטי איתן, שהוא ביתם הטבעי של ליברלים רבים, תוך הישמרות מזיהוי עם הסוציאליזם הלא דמוקרטי או הפחות דמוקרטי, אבל גם תוך הישמרות מזיהוי עם הליברליזם האנגלו-אמריקאי קר הלב. כלומר, יש משהו במרחב הסוציאל-דמוקרטי שהוא רחב דיו, הוא מאפשר אקומודציה של הרבה דברים שהם לא קיצוניים, לא לכיוון הסוציאליסטי, לא לכיוון הליברלי, לא לכיוון הלאומני. נוסח קונטיננטלי איפה ולא אנגלו-אמריקאי. כן, מני אכן הזכיר את זה. ואחת השאלות המעניינות זה אם ניתן באמת לעשות את מה שעשתה מערב וצפון אירופה לאחר השבר של הסוציאליזם הפונה למסורת המרקסיסטית, ולחדש כאן אולי כהמשך טבעי של הסוציאליזם הישראלי את הסוציאל דמוקרטיה, אבל גם היא, ובזה אולי אסיים, גם הסוציאל דמוקרטיה הישראלית מוכרחה להתבונן עמוק בפניה של הלאומיות הישראלית. נתברכנו בהבחנה חשובה שהשפה העברית מאפשרת, ורוב שעות המערב לא מאפשרות. וזוהי ההבחנה בין לאומיות ללאומנות. באנגלית אין את זה, זאת אחת מהצרות הצרורות. אין הבחנה בין נשיונליזם לנשיונליזם. במובן הלאומי ובמובן הלאומני. צריך להתפתל, אנחנו ככה, כשאנחנו כותבים באנגלית nationhood, national awareness, כדי להימנע מהנשיונליזם במובן הקיצוני והאנטי-דמוקרטי. האם תסכים הסוציאל-דמוקרטיה הישראלית, שמנסה בשנים האלה האחרונות להמציא את עצמה מחדש, להתבונן נכוחה בפניה של התחושה הלאומית, בפניו של הרגש הלאומי הישראלי? אגב, היהודי בוודאי, גם הערבי-פלסטיני. ולומר, בואו נדבר, בואו נבדוק מה כאן המישור המשותף, בואו נראה איך מקיימים דיאלוג. אם לא נעשה את זה, אנחנו נשאר בשבי של האיזמים ובתוך כותליו של אולם יפה זה, של קמפוס יפה זה, ונהיה נידונים
אחד מן האיומים שבגורלותיו של אקדמאי נהיה נדונים לאי-רלוונטיות. תודה רבה.